והנה היא כאן. שלום. ריילי. או, תראי אותך. את כולך שמחה, נכון? את כולך שמחה, נכון? וואו. זה היה מדהים. רק ריילי ואני לנצח. או ל-33 שניות. קוראים לי עצב. או, שלום. אני שמחה, נעים מאוד. טוב, אפשר... את מוכנה אני רוצה לתקן את זה, תסלחי לי. וזאת הייתה רק ההתחלה. המפקדה רק הפכה לי יותר צפופה מאותו רגע. מצוין, אוקיי, נראה שאת שולטת בזה, טוב מאוד. סיבוב חד, לא תיזהרי! זה פחד. הוא טוב בלשמור שלריילי לא יקרה שום דבר. לאט, לאט, לא! הכל טוב, הכל טוב. תודה בנות, תודה רבה לכם. חזרתי. התחלנו. עכשיו לפתוח פה? זה חדש לנו. נראה שזה חריף. לא ראיתי כזה. אוקיי, זהירות, יש כאן ריח מסוכן, אנשים. אוי, רגע, מה זה הדבר הזה? זאת גועל. היא פחות או יותר דואגת שלא ירעילו את ריילי. פיזית וחברתית. זה לא בצבע מגרה ולא בצורת דינוזאור. חכו רגע אחד. זה ברוקולי. איכסי! חבר'ה, הצלתי לנו את החיים עכשיו. כן, על עוד דבר. ריילי, אם לא תאכלי את הברוקולי, לא תקבלי קינוח. רגע, הוא אמר עכשיו שלא נקבל קינוח? זה כעס. הוא דואג מאוד שהכל יהיה הוגן. או, אתה חושב שזה משחק, איש זקן? שום קינוח? או, ברור, נאכל ארוחת ערב, שאתה תגמור לאכול את זה. ריילי, הנה אווירון בא. או, אווירון, יש לנו כאן אווירון, רבותיי. וכבר פגשתם את עצב. היא... האמת שאני לא ממש יודעת מה התפקיד שלה. ובדקתי, אין לה מקום אחר ללכת אליו, אז היא בסדר, אנחנו בסדר, הכל מעולה.